פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת נוח שנף תשע"ה. פרשת נוח עוסקת בחטאי דור המבול, והיינו רוצים להזכיר נשכחות לפני חודש בדיוק, היום ראש חודש מר חשוון, ולפני חודש ימין, ראש השנה, הזכרנו בסדר הזיכרונות וגם את נוח באהבה זכרת ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים ביביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם. על כן זיכרונו בא לפניך השם אלוקינו להרבות זרעו כאפרות תבל וצאצאיו ככל הים. וכאן מזכירים את הפסוק מן התורה, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על הארץ וישוקו המים. לא רק בראש השנה אנחנו מאזכרים את נוח, גם ביום הכיפורים. אני לא מכיר את כל הנוסחאות, אבל בנוסח של בני עדות אשכנז, אז בנוסח אשכנז אומרים בסדר העבודה של יום הכיפורים, אמיץ כוח כביר ורב עונים, אשר יעשה כמעשיך, כמעש גבורותיך. שם בפיוט הזה, בקטע שמתחיל מאדם הראשון והולך ומגיע עד נוח, נאמר, טעו גאים ופצו סור לנגדיך, טורפו בחום הומים וזורבו נצמתו. אותו דור, דור המבול שנתגאו, כמו שהגמרא מביאה במסכת סנהדרין בדף קופחת, ויאמרו לכל סור ממנו ודעת דרכיך לא חפצנו, נשרפו, כך נאמר, וזורפו, נשרפו מלשון שריבה, ונצמתו, נחרטו לצמיתות, כמו שנאמר בגמרא סנהדרין צדיקוף זין, דור המבול אין להם חלק לעולם הבא. בנוסח ספרד שאומרים האשכנזים, סדר העבודה מתחיל מעתה כוננת עולם מראש, ושם נאמר, ויפרקו עול ויאמרו לכל סור ממנו והסירות היד כרגע כחציר אומללו. ויפרקו עול, אומרים המפרשים שם בפיוט, מרוב טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, פרקו מעליהם עול מלכות שמיים ומרדו בקדוש ברוך הוא. ויאמרו לכל סור ממנו ודעת דרכיך לא חפצנו, והסירות היד, הקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה מהם כרגע כחציר אומללו, נחרטו מן העולם כעשבים יבשים שנחרטים במהרה. הקטע הבא של אותו פיוט, חוק ברית קשת למענו קראת, ובאהבת ניחוחו בניו ברכת. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא קראת ברית קשת עם נוח, שהיא הקשת בענן לאות, שלא יבוא עוד מבול לעולם, ובאהבת הקורבנות שהקריב נוח, בניו ברכת, הקדוש ברוך הוא ברך את הבנים שלו, כמו שנאמר בפרשה, וירח השם את ריח הניחוח, ויברך אלוקים את נוח ואת בניו, ויאמר להם, פרו ורבו ומלאו את הארץ. לא רק בראש השנה ולא רק ביום הכיפורים, מדי שבת בשבתו אנחנו מזכירים את נוח, גם מדי יום ביומו מזכירים את נוח, כפי שדיברנו כבר בעבר, בפסוק, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם, אומר הפרקי דרבי אליעזר, זה השבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא לנוח. אבל בשבת קודש, ישנו פיוט ששרים אותו בשבת קודש בבוקר, יום שבתון אין לשכוח, זכרו כריח הניחוח, יונה מצא בו מנוח, ושם ינוחו יגיעי כוח. האם הולך על הנוח עצמו, על היונה שהוא שלח או לא, זה כבר מחלוקת במפרשים על הפיוט הזה, אבל הקטע האחרון בפיוט הזה כן מדבר על נוח. העם אשר נע כצאן טעה, יזכור לפוקדו בברית ושבועה. לבל יעבור בם מקרה רעה, כאשר נשבעת על מי נוח. הקדוש ברוך הוא נשבע לנוח שלא יביא יותר מבול, כמו שנאמר, אנחנו לא נקרא את זה בעזרת השם השבת בהפטרה, כי השבת קוראים הפטרת ראש חודש, השמיים כיסי והארץ אדום רגלי. בהפטרה של פרשת הנביא ישעיהו נאמר, כי מי נוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ, כי נשבעתי מקצוף עלייך ומגיאור בך. זו השבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא לנוח שלא להביא יותר מבול.
אנחנו היום רוצים בסייעתא דשמיא לעסוק בנושא אחד, לנסות ללמוד את חטא דור המבול ולנסות להבין מה העונש שהקדוש ברוך הוא העניש את דור המבול. הרי ידוע שבשעה שהקדוש ברוך הוא הסתכל על העולם ונתן לעולם ציון טוב מאוד, אומרים חז"ל, ממה הקדוש ברוך הוא היה כל כך ממרוצה? אז יש רשימה של דברים ממה הקדוש ברוך הוא היה מרוצה בבריאה. אחד הדברים שמצוין שם, מהנהגת מידה כנגד מידה. כשהקדוש ברוך הוא ראה את הנהגת מידה כנגד מידה, הוא אמר שזו הנהגה טובה מאוד. אז אם אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא מעניש ובאים עונשים לעולם, צריך להבין מה העונשים שבאים לעולם ומה המידה כנגד מידה שישנו בכל עונש. אם אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הביא מבול לעולם, הקדוש ברוך הוא יכל לעשות את אותו דבר ברעידת אדמה יותר מהר, יותר אלגנטי. לא צריך לשחת את נוח ולתת לו לבנות תיבה במשך למעלה מ-100 שנה, ונוח לא השתמש בארזים שהוא קנה אותם אצל יבואן עצים. דיברנו על זה לפני כמה שנים, נוח נטע ארזים לבד, הוא גידל את הארזים, הוא השקע אותם, הוא לא רצה ארזים שנעבדו עבודה זרה, כי הוא רצה שזה יהיה נקי, בלי שום חשש של עבודה זרה, אז הוא נטע את הארזים, הוא טיפל בותם, הוא קרט את הארזים, הוא חתך אותם לקורות, הכל נעשה, צריכים לדעת שאורך התיבה 300 אמה, אי אפשר לקחת ארזים קטנים, צריכים לקחת ארזים מאריזונה, משהו שיהיה ארוך מאוד, שיספיק לחסות את כל התיבה, אז הוא לבד נטע את הארזים, הוא לבד בנה את התיבה, וכמובן שכל הדבר הזה לוקח זמן. הקדוש ברוך הוא אם היה רוצה להיפטר מן העולם ברגע אחד, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא לקורח ולעדתו, פתח בור וכולם נכנסים בתוך הבור הזה, בחמש דקות כולם נכנסים. אם כתוב שלא נשאר לקורח שום דבר, אפילו מחט שהייתה אצל מישהו מושאלת, אפילו בגגת שהיה אצל הכובס, הכל נכנס בתוך הבור. אם הקדוש ברוך הוא יכל לגלגל מחטים ובגדים מהכובס, יכל הקדוש ברוך הוא להביא את כולם למקום אחד, במקום שהוא ביקה לעשות בור וכולם נכנסים בפנים ברגע אחד, אין שום בעיה, לא צריך לעשות מבול. וכל אחד מבין שאם הקדוש ברוך הוא מביא מבול יש סיבה, והמבול ירד גם בשלב ראשון, 7 ימים ירד גשם, ורק לאחר מכן התחיל לרדת מים חמים מלמעלה. יש דעות שבשבעה ימים האלה גם היה קצת שלג. אם נזכה בעזרת השם אז אולי נעמוד קצת על השלג שהיה בימים הראשונים, היה להם כיף, שיחקו בשלג קצת. בכל אופן, כדי להבין מה מונח כאן, נראה אם נספיק להקיף את הכל, אבל אנחנו רוצים בראש ובראשונה לנסות להבין מה הולך כאן. אומרת התורה, ותשחט הארץ לפני האלוקים, ותמלא הארץ חמס, וירא אלוקים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. אומר רש"י הקדוש, ותשחט הארץ לפני האלוקים לשון ערווה ולשון עבודה זרה, כמו שנאמר פן תשחיתון. יש אומרים שאותו דור לא היו עובדי עבודה זרה למען עבודה זרה, הם היו עובדי עבודה זרה כדי להתיר להם עריות, כמו שהגמרא אומרת בסנהדרין סמך ג', יודעים היו ישראל שאין בעבודה זו ממש, ולמה עבדו עבודה זרה? כדי להתיר להם עריות בפרסיה. אומר רש"י במקום, שהיה יצרן תוקפן על עריות, אמרו נפרוק כל עול תורה מעלינו ואל יוכיחנו על העריות, ולכן על עבודה זרה בכלל לא תקף אותם. גם דור המבול לא היה להם בעיה של עבודה זרה, הם לא האמינו בשום דבר, לא היה אמונה של עבודה זרה. עיקר הבעיה היה שהם פחדו מהקדוש ברוך הוא, כי הוא ציווה את בני נוח על עבודה זרה, על גילוי עריות ושפיכות דמים. אז באותו רגע שהם עובדים עבודה זרה, הם כביכול כבר לא מחויבים לציוויו של הקדוש ברוך הוא, וכל רצונם היה בעריות. וחז"ל אומרים שהם היו רעים בתכלית, עד כדי כך שהם הלכו והחטיאו גם את הבהמות והחיות. אף על פי שלהחטיא בהמות וחיות זה לא עניין שלך, מה זה מעניין אותך מה עושות הבהמות? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף ק"ח, אמר רבי יוחנן, מלמד שהרביעו בהמה על חיה וחיה על בהמה, והכל על אדם ואדם על הכל. הרביעו את הכל, כל בעלי החיים, הם בני האדם, החטיאו את כל בעלי החיים שבעולם. עד כדי כך שהשלב הבא, אומר המדרש בראשית רבה פרשה כ"ח עוד ח', רב עזריה בשם רבי יהודה ברבי סימון אמר, הכל קלקלו מעשיהם, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. הכלב הולך אצל זאב והתרנגול הולך אצל טווס. אף על פי של בעלי חיים אין תאוות, אבל כולם השחיתו.
אפילו כלב הולך אצל זאב, למרות שאין לו שום עניין בדבר שאינו מינו, אבל הלך, כי כל העולם השתגע. רב לוליאני אמר, בר תברין בשם רבי יצחק, אפילו הארץ השחיתה. הייתה זורעין חיטין והמפקה זונין. שמת קולרבי, יצא לך קישואים, שמת גזר, יצא מלפפון. כל העולם נהיה משוגע, למרות שאלה דברים לא הגיוניים. אם אתה שם זרע של מלפפון, למה שיצא לך גזר? התשובה היא, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, אפילו האדמה התנהגה בצורה שאין לה ביו. וחזל אומרים, תדע לך שהקדוש ברוך הוא מעריך אף, הוא מעריך אף חוץ מן הזנות. אומר המדרש רבה פרשה חווה ותהי, רב עזריה ורב יהודה ורבי סימון בשם רבי ישוע בן לוי אמרו, על הכל מעריך הקדוש ברוך הוא אפו חוץ מן הזנות. הקדוש ברוך הוא מעריך אף חוץ מן הזנות. רבי ישוע בן לוי אמר, כל אותו הלילה היה לוט מבקש רחמים על אנשי סדום, הוא ביקש מהמלאכים רחמים על סדום, שהקדוש ברוך הוא יציל אותם, והיו מקבלים מידו. המלאכים אמרו לו, תשמע, אתה מדבר דברים יפים. כיוון שבאו אנשי סדום ואמרו, הוציאם אלינו ונדע אותם, לתשמיש אמרו, מיד אמרו לו המלאכים, עוד מלך פה, אין לך מה ללמד סנגוריה עליהם. מכאן ואילך, אומר, נגמר הסנגוריה, תיקח את המשפחה שלך, הולכים מפה. רואים מכאן שהקדוש ברוך הוא המתין להפוך את סדום, כל זמן שיש סנגוריה, סנגוריה. ברגע שמדברים על זנות, הקדוש ברוך הוא הופך את העולם. לא הבנתי. כתוב בתורה, כאשר בן אדם חוטא עם בהמה, מה עושים לבהמה? מה עושים לבהמה? אני שואל אותך, אדם שחטא עם בהמה, מה עושים לבהמה? הורגים אותה, יושבים סנהדרין ודנים, המשנה בתחילת סנהדרין. אבל בהמה, ברגע שהולכים ואומרים שפלוני חטא עם פלוני, אומרים את השם של הבהמה, אז מזכירים אותה. אבל כתוב כאן במדרש שהם היו לוקחים את כולם, מרביעים אחד את השני, לוקחים את האדם, את הבהמות, ומרביעים אותה על האדם, והאדם על הכל, זה מה שכתוב כאן. התחילו בניסיונות להרבב בבני אדם לחיות, אחרי זה חיות על בהמות, בהמות על חיות, ואדם על כולם. אז זה מילא, כל העולם השחית את דרכו. זה ודאי שאין מושג כזה שבעל חיים יעשה תופעה כזאת, כי אין לה בהמות, אין להם יצרים. לא. חז"ל אומרים עוד דבר, ונקרא אותו בפנים. אומרים חז"ל, שלא נחתם גזר דינם, רב הונה, מדרש רבה בראשית רבה פרשה חוו. רב הונה בשם רבי רבי אמר, דור המבול לא נמחו מן העולם עד שכתבו גימומסיות לזכר ולבהמה. גימומסיות זה כתובה, אומר המתנות כהונה, עשו הסכמי נישואים, כאשר בן אדם התחתן זכר עם זכר, וכאשר בן אדם זכר התחתן עם בהמה. מילא זכר עם זכר, אני מבין שיש לו עם מי לעשות הסכם, אבל מה אם בן אדם התחתן עם אתון, מה יש לו לעשות הסכם? כנראה או עם הוורטרינר, או אם תנו לחיות לחיות. אבל בכל אופן, חז"ל אומרים שערכו, בזה ערכו הסכמים, וכותב שם ידי משה, שברגע שהם חתמו הסכמים, זה מוכיח עד כמה הם שקועים בעבירה. הם רצו לעשות את זה באופן רשמי. יש לנו הסכמי נישואים, גם עם בהמות, זה לא באקראי, אלא זה נעשה בכל רעש גדול. עם אלה הדברים, אנחנו רוצים לבאר מה העונש של המבול, למה בא מבול, למה בא מבול 40 יום, מה מונח כאן בדברים האלה כדי להסביר את הדברים. בואו נתחיל בסייעתא דשמיא אחת לאחת, עד שיהיה לנו כאן פשט נפלא מה מונח כאן בדור המבול. אף על פי שחז"ל אומרים לנו שלא נחתם דינם אלא על הגזל, כך אומרים חז"ל, כי מלא ארץ חמס, וחמס זה הכוונה גזל, במדרש עצמו כתוב שהגזל, החמס, כולל גם עבודה זרה וגם גילוי עריות וגם שפיכות דמים. המדרש עצמו מביא ראיה לכל דבר מקור. אומר השפתי חכמים, זה ודאי שזה וזה גרם. יש כאלה שאומרים שגזל, גם הגזל הכוונה בעריות. אף על פי שהגמרא אומרת שהכוונה למישהו שהיה מוציא תורמוסין, וכל אחד היה גונב לו משם תורמוס אחד שיהיה פחות משווה פרוטה, אבל מה שחז"ל במפרשים אומרים, שהכוונה בגזל זה גזל שבתוך העריות. כאשר אדם לוקח את אשת חברו, זה נקרא גזל. כאשר אדם מוריש למישהו ירושה, ואומר, אני נותן לבן שלי את הירושה הזאת, כשהבן שלו בכלל לא בן שלו, אלא הבן שלו שייך בכלל לאבא אחר, אז הכסף שנמצא בידיים של אותו בן אדם זה כסף גזול. יוצא שגם הגזל עצמו היה חלק מהעריות שהם עברו. אלה הדברים שמבארים רבותינו גם בענף הגזל.
ישנו רעיון נפלא ביותר שכותב רבנו חיים ויטל בספרו שערי קדושה. רב חיים ויטל מדבר ממה מורכב האדם. האדם הוא מורכב מארבע יסודות שנקראים בשם ארמה, אש, רוח, מים ואפר. אלה ארבעת היסודות שמהם מורכב האדם. כל אחד מהיסודות שמהם מורכב האדם מטפל בגוף האדם מידות חיוביות ושליליות, וכמובן שזה לעומת זה עשתה אלוקים, כל מידה מטפלת משהו. ורב חיים ויטל מדבר על הצד השלילי שמהם מורכבים ארבעת המידות. אני מקריא את הדברים בפנים, שערי קדושה ממש בהתחלה. יסוד האש, ממנו נמשכת הגאווה הנקראת גסות הרוח, להיות היסוד הקל והגבוה מכולם, ובכללה הכעס, כי מפני הגאווה מתכעס האדם שאין עושים רצונו, ובקשת השררה והכבוד להתגאות על הבריות והשנאה לזולתו. יסוד הרוח, ממנו נמשך דיבור הנקרא שיחה בתהילה, לדברים שאין בהם צורך כלל, ותולדותיה ארבעה: לדבר חנופה, שקרים, לשון הרע, ולגלות שבחיו לבריות ולהתגדל בפניהם. יסוד המים, ממנו תאוות התענוגים, כי כן המים מצמיחים כל מיני תענוג, ותולדותיה שתיים: החמדה לגזול ממון חברו ואשתו וכל אשר יש לו להתענג בהם, והקנאה כי יקנה בחברו אשר לו ממון רב וכיוצא בו להתענג בו. יסוד האפר, ממנו העצבות בכל פרטה ותולדתה אחת, והיא העצלות לקיים התורה והמצוות מפני עצבונו על השגת קנייני העולה, הבלי העולם הזה, או על ייסורים הבאים עליו, ואינו שמח בחלקו בשום דבר, גם אינו לא תשבע עושר. מלמד אותנו רבי חיים ויטל שהחלק בגוף האדם שנקרא מים, שממנו מורכב האדם, הוא המטפל את הרצון שלו לחמוד גזל ולחמוד עריות. והגמרא אומרת, גזל ועריות נפשו של האדם מחמדתן. המידה המטפעלת את הרצון לגזול ואת הרצון לעבור על חטאי עריות הוא מיסוד המים, והוא יסוד כל התענוגות של האדם. צאו לרחובה של עיר ותראו שרוב בתי המלון נמצאים בקו המים. רוב בתי המלון, אני לא מדבר על מלון ואקש, על מלון וישניץ, הם נמצאים בקו האחורי של המים. אני מדבר על בתי מלון שנמצאים על קו המים. למה נמצאים על המים? כי הוא יסוד התענוגות, משם בן אדם נמשך לתענוגות, זה הרצון שלו לתענוגות. אין פרקי רוח ואין פרקי אש, כל פרקי זה פרקי מים. הכל מים, להתגלש במים ומים וכל בריכות, כל ענף התענוגות בנוי על המים. רבותיי, אמר פעם הסבא מכלם, למה קוראים לכעס ולגאווה ולענווה, קוראים להם מידות? יש לו מידת הכעס, יש לו מידת הגאווה, יש לו מידת הענווה, למה קוראים לזה מידה? אמר הסבא מכלם, כי כל דבר נצרך בעולם, אבל במידה. לכן קוראים לזה מידה. גם הדבר שנקרא שקר, שהקדוש ברוך הוא מתאר, והוא אחד מאלה שלא מקבלים פני שכינה, מכת החשמל שהגמרא מונה, אחד מהם זה שקרנים, גם הם צריכים את העניין של שינוי מדרך האמת. אומרים חז"ל שמפני דרכי שלום מותר לשנות, אז יוצא שגם דבר שהקדוש ברוך הוא מתאב אותו, צריכים אותו, אבל במידה. גם את העניין של גאווה, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לגור בכפיפה אחת. אבל עם כל זה, שמינית שבשמינית נצרך לכל בן אדם, כך אומרים חז"ל. אם ככה יוצא שכל מידה נצרכת במידה. כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם יסוד של מים, יסוד המים הוא יסוד שנצרך לקיום העולם. אדם רוצה להקים בית, אדם רוצה שיהיה לו צאצאים, כל זה נצרך לעולם, אבל כשהוא במידה. כשישנה הצפה של המידה הזאת, ולאדם יש עודף של מים, מה קורה? הוא גוזל את ממון חברו וגוזל את אשת חברו, ורוצה לרדוף אחר התענוגים ללא גבול. אומרים תלמידי רב חיים ויטל, עכשיו תבין מה זה מידה כנגד מידה. אם היסוד של המים הוא היסוד של התאוות, הוא זה שמביא את התאוות אצל האדם, כאשר המידה נעשית במידה, זה גשם. גשם נצרך לעולם, כי בלי זה אין חיים. המים שהקדוש ברוך הוא מוריד, בעזרת השם, ביום חמישי בערב בשבוע הבא נתחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא, ותן טל ומטר לברכה, כי גשם הוא דבר שנצרך לעולם. גם מים הוא תצרוכת לעולם. אבל הוא אומר, כשמים באים בהצפה, מה התוצאה? גזל ועריות, זה התוצאה של זה. יוצא, אומרים תלמידי רב חיים ויטל,
כאשר אותו דור, דורו של נוח, הייתה להם הצפה של מידת המים, עד שגזלו אחד מהשני, עד שעברו על חטאי עריות, אז המים הייתה אצלהם בהצפה, במידה כנגד מידה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? שטף את העולם במים ואמר, אם זו המידה שלכם, אז בבקשה יהיה לכם מים בשפע. בהתחלה הוא הוריד שבעה ימים של גשם, להראות להם שמים נצרך לעולם. שבעה ימים אתם צריכים, כי גשם צריכים בעולם. אבל כאשר מידת המים גוברת אצלכם, אז מה התוצאה? שטף אותם הקדוש ברוך הוא במים, כי זה המידה כנגד מידה. על פי הדברים האלה, אנחנו מבינים מדוע שטף אותם במים. אבל אנחנו לא מבינים מדוע המים ירדו במשך 40 יום. המים יכלו לרדת ביומיים, לא נשאר זכר. למה זה ירד בשם 40 יום? מה הכמות הזאת של 40 יום ירידה? אז ידוע מה שאמרו בשם ספרי המקובלים, שלאחר שבני האדם הסתלקו מן העולם, רצה הקדוש ברוך הוא לטהר את העולם הזה, לאחר שהעולם הזה נטמע. הסדר של הטהרה של העולם נמצא במקווה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרים את המים 15 אמה שגבו מעל הערים הגבוהים, כך שכל העולם כולו הוטבל בתוך מקווה. כל העולם כולו טבל בתוך מקווה, ובכך נטהר העולם מחדש. ו-40 יום יש לו דמיון ל-40 שאה שבהם טובלים במקווה, זה רק מעין דמיון ליסוד הזה. יסוד נוסף, מדוע הקדוש ברוך הוא הניש אותם במים, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף קופחת. דור המבול לא נתגאו אלא בשביל טובה שהשפיע להם הקדוש ברוך הוא, והיא שגרמה להם שעבדו במבול, שאמרו לקדוש ברוך הוא סור ממנו ודעת רכך לא חפצנו. צריכים לדעת שדור המבול היה להם מזג אוויר שלא היה כדוגמתו. כל השנה כולה היה מזג אוויר כמו בין פסח לעצרת, מזג אוויר טמפרטורה של 22 מעלות, המזג אוויר הכי טוב בשנה. היו זורעים שנה אחת והיה להם אוכל ל-40 שנה, משנה אחת של זריעה. הקדוש ברוך הוא נהג איתם בהטבה ללא גבול, נהג עם דור המבול. מה אמרו דור המבול? אמרו, כלום צריכים אנו, לא, אנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא, אלא לגשם. למה אנחנו צריכים אותו? כדי שייתן לנו גשם. יש לנו מספיק נהרות ומעיינות שאנו מספיקים מהן. יש לנו מספיק נהרות כדי להפיק מה שאנחנו צריכים. אמר הקדוש ברוך הוא, בטובה שהשפעתי לכם, אתם מכיסים אותי, בא אני דן אתכם, שנאמר, הנני מביא את המבול מים. אתם בועטים בטובה שנתתי לכם נהרות ואגמים, אתם בועטים בטובה הזאת, אני בזה אני אכה אתכם, שנאמר, הנני מביא את המבול מים. ביאור נוסף, מדוע הניש אותם הקדוש ברוך הוא במים, אמרנו כאן לפני כמה שנים, אני רוצה לחזור על זה. א', כי מי שלא שמע יהיה לו מרגלית נהדרת, ומי ששמע יחזור על זה, כי אנחנו צריכים את זה להמשך. בספר שנקרא הדעה והדיבור, אותו דבר מביא מחבר הספר בספרו אוזניים לתורה, שהקדוש ברוך הוא ברא שני עולמות, עולם היבשה ועולם הים. אלה שני עולמות נפרדים לגמרי. בעולם היבשה מתנהל העולם בסדר ובדין ובמשפט. בעולם הים מתנהל העולם באדרלמוסיה ובבלגן מוחלט. אין שם לא דין ולא דיין, לא שופט, אין שם מושג של סדר, אין שם מושג של כלום. אם המושג של אכזריות בבריאה, אומרים לנו חז"ל, זה העורב, שהוא הסמל לאכזריות שישנה בבריאה, כמו שאנחנו אומרים בכל יום בפסוקי דזמרה, ולבני עורב אשר יקראו, אלה הבנים של העורבים, שפונים לקדוש ברוך הוא בבקשה לאחר שההורים שלהם נוטשים אותם, כי ברגע שיוצא האפרוח החוצה, הגוזל יוצא החוצה, הוא לבן. אומרים העורבים, זה לא שלנו, אני שחור, אשתי שחורה, איך יכול להיות גוזלים לבנים? הם לא יודעים שאת את הם נהיים שחורים, ולכן הם נוטשים את הקן, אומר העורב, אומר לעורבת, התיישבנו בטעות על ביתים של חסידה, בוא נלך מפה. מה קורה? צועקים בני העורב, אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין אוכל. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו. הם עושים את הצרכים שלהם, הקדוש ברוך הוא מוציא להם מתוך הצרכים שלהם תולעים, הם אוכלים את התולעים, שוב מוציאים צרכים, שוב נהיה תולעים, עד שלאט הם גודלים ועוזבים את המקום. אומרים חז"ל, אין לך אכזרי בבעלי החיים, כמו העורב, עוזב את הילדים שלו. זה ביבשה. בים, הסמל של האכזריות. ההורים לא רק שמשאירים את הילדים בלי אוכל, ההורים אוכלים את הילדים. אוכלים, רק יולדים אותם, 5 דקות אחרי זה הם אוכלים אותם. למי שיש בבית אקווריום, יוכל לראות את זה בעיניים שלו באופן מוחשי. היא ממליטה כמה דגיגים,
אחרי חצי שעה, הופ, היא רצה אחריהם לתפוס אותם, לאכול אותם. יש להם מספיק אוכל, אבל זה מעדן כנראה, שהיא נהנית לאכול את הילדים שלה. איזה מין היגיון זה, מה זה? אומרים לך דל דל לך, בים הכל בלגן. הורים אוכלים את הילדים, אחד אוכל את השני, אין שם סדר, כולם פרוצים. כל מי שנמצא בים, אומרת הגמרא מסכת, בבא בתרא, הני דגים פריצינינו, הם כולם פרוצים. אין מושג של חיי נישואים שם, ולכן הכל פרוץ שם, אחד אוכל את השני, גדול אוכל את הקטן. אומרת הגמרא, ותעשה אדם כדגי הים, מה בים הגדול אוכל את הקטן, הבני אדם אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. יוצא שהים מתנהל באנדרלמוסיה, גוזלים אחד מן השני, טורפים אחד את השני, זה בים. אומר הספר הדעה והדיבור, לכן שיר של יום של יום שלישי, מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל בקרב אלוקים ישפוט. כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא, יקבעו המים אל מקום אחד, ותראה היבשה, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו הולך להיות סדר חדש. עכשיו אני הולך להביא לעולם יבשה, ביבשה יש דיינים, ישבו וידונו, יהיה אומות בעולם הזה, האומות יקבעו להם כללים, כללי תברואה, כללי תחבורה, כללי בנייה, כללים, כל הכללים, הכללים האלה בדינים של אומות העולם. אבל יהיה סדר, לא יהיה אנדרלמוסיה, לא יהיה גזל אחד מהשני, כל המושג הזה עומד לעבור מן העולם. אומר הספר, אוזניים לתורה, על פי זה תבין טוב מאוד. כאשר יונה הנביא לא רצה ללכת לדבר עם תושבי נינווה ולהזיר אותם על הגזל, לאיפה שלח אותו הקדוש ברוך הוא? שלח אותו לתוך הים, בלה אותו דג. מה עשה איתו הדג? כתוב בחז"ל, תפתחו פרקי רב אלעזר במדרש, הסתובב איתו בכל המקומות וראה איך דגים אוכלים אחד את השני, איך טורפים אותו. ואמר לו הדג, תדע לך שמחר הלוויתן אוכל את שנינו ביחד. הרי מה נעשה בים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ראית? כך נראה גזל. רצית שלא לעורר את תושבי נינווה, כך נראה גזל. מיד אחרי זה יצא החוצה ורץ לעורר את תושבי נינווה. לכן קוראים את זה גם בתפילת בקריאת המנחה, שבתפילת יום הכיפורים, לפני שאנחנו אומרים בתפילת הנעילה, למען נחדל מעושק ידינו, כי זה ההתראה לאותם אנשים. אומר הספר אוזניים לתורה, כאשר דור המבול גנבו אחד מן השני וזנו אחד עם השני, אז מה קרה? חזרו לתקופת המים. אמר הקדוש ברוך הוא, במים שם אוכלים אחד את השני ושם גוטלים אחד מהשני, ביבשה צריך שיהיה סדר. אם אין סדר ביבשה אלא מתנהגים כמו הים, אני אביא עליהם מבול ואני אשטוף את הכל מחזרה. אלה הדברים שאומר הספר הדעה והדיבור, הוא בקצרה בספרו אוזניים לתורה. כן, לא, לא הבנתי. לשחק בו. הרב, לפני שנתיים נתנו שני שיעורים על הלוויתן. תשמע? הרב עד אמר, ייתן לו שתי דיסקים. שני דיסקים נתנו, פרשת בראשית, פרשת נוח. תגיד, למה יושבים בסוכת אורו של לוויתן, אתה יודע? לא. אז זה גם שם נמצא. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. טוב רבותיי, בואו נתקדם בסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים להבין דבר אחד. קיבלנו הסבר למה הקדוש ברוך הוא הוריד את זה במים. קיבלנו הסבר, המים, הקדוש ברוך הוא החזיר את המצב כמו לפני שהיה היבשה. קיבלנו מים, זה יסוד התאווה. אבל למה הקדוש ברוך הוא הוריד את המים 40 יום? אז דעה אחת מביא רש"י, כנגד 40 יום שניתנה תורה, דעת רבי יוחנן בן זכאי. מה זה קשור 40 יום ניתנה תורה? אומר הפרשים, הקדוש ברוך הוא הציע להם תורה. אומר המדרש, פרשת משפטים, פרשה למד בשמות רבה, אמר הקדוש ברוך הוא לנוח, אני רוצה לתת להם תורה, אם יהיה להם תורה יפסיקו לחטוא. אמרו לקדוש ברוך הוא ואמרו לכל, סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו, לא רוצים תורה. לפי שלא רצו לקבל תורה שניתנה ב-40 יום, לכן קיבלו ב-40 יום. דעה נוספת אומר רש"י, כנגד יצירת הוולד, הוולד נוצר ל-40 יום, לפי שהטריחו את קונם לצור צורת ממזרים. מה יש הטרחה לקדוש ברוך הוא לצור צורת ממזרים? עד מי שירצה יעיין בספר לב טהור, הסבר נפלא מה מונח בזה. אנחנו רוצים ללכת לביאורו של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, ואותו דבר תמצאו בחזקוני במילה אחת, אומר הזוהר, מה שהקדוש ברוך הוא הוריד להם את המבול במשך 40 יום כנגד 40 מלכות.
שנאמר 40 יקנו לא יוסיף. אותה מילים תמצאו בחזקוני, ולמה 40 כנגד 40 מלכות? בא הספר הלקח והליבוב ושואל שאלה, גם התורה שאומרת שנותנים 40 זה לא 40, אומרים חזל זה לא 40 זה 39. אם אתה אומר לי שזה כנגד 40 מלכות, היה צריך להיות שהמבול יהיה 39. אם זה 39 זה מכוון טוב מאוד, למה אתה אומר לי 40 כנגד 40 מלכות? שאלה ששואל הספר הלקח והליבוב, שאלה נפלאה ביותר. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, חזל אומרים לנו שבשעה שהקדוש ברוך הוא הוריד את המבול, הקדוש ברוך הוא פתח מלמטה את התהומות. נפתחו תהומות רבה וכל המקומות מלמטה שיש בהם מים חמים, כל המקומות האלה הורתחו. אותם מקומות שהקדוש ברוך הוא השאיר לנו לברכה, זה חמי טבריה, יש שם חמי יואב, יש חמי גש, יש חמת גדר. בקיצור, כל המקומות האלה שהקדוש ברוך הוא השאיר מלמטה פתוח, זה מוציא חום, זה תזכור את מה שהקדוש ברוך הוא פתח את הכל. לסגור הוא השאיר כמה פתוחים כדי שליהודים יהיה פרנסה. אבל באופן עקרוני, הכל נסגר. אומרים חז"ל, לא רק שמלמטה נפתח, גם מלמעלה, הגשם שהקדוש ברוך הוא הוריד מלמעלה, הכל היה גשם רותח. אני מקריא בפניכם דברי חז"ל. אומרים חז"ל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרתיח מי תהומות ושלק את בשרם ופושטים את אורם מעליהם. הקדוש ברוך הוא כביכול בישל אותם במים, וכשהוא בישל אותם במים, מי שמבשל עופות בתוך מים יודע שאחרי שעתיים בישול האור יורד ונשאר רק הבשר. כך הוא בישל את אנשי דור המבול, וזה לא נגמר בזה. אני מקריא מדרש רבה, פרשת צו. אומר המדרש רבה, פרשת צו, עוד זין, פרק פרשה זין, עוד וב. אמר רב לוי, נימוס וקילוסינו, שכל המתגאה אינו נידון אלא באש, שנאמר היא העולה על מוקדה. אומרים חז"ל, דור המבול על ידי שנתגאו ואמרו מה שדי כי נעבדנו, לא נידונו אלא באש. אמר רבי יוחנן, כל טיפה וטיפה שהיה הקדוש ברוך הוא מביא על המבול, היה מרתיחה בתוך הגהנום. לפני שהמים ירדו למטה, עברו דרך הברנרים של הגהנום, חיממו אותם ונשפך למטה. כל אחד שואל את עצמו מה זה? באה הגמרא במסכת סנהדרין ואומרת, ברותחין קלקלו וברותחין אנשו. ברותחין קלקלו וברותחין אנשו. רבותיי, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. כמובן שחטא העריות בא מתוך רתיחת הגוף. רתחו ברותחין, נאנשו ברותחין. אבל מי שמבין יודע שאם הקדוש ברוך הוא פתח מלמטה את אותם תהומות רבה, והקדוש ברוך הוא בישל מלמעלה, אחרי יומיים לא נשאר פה נפש חיה. נפש חיה לא נשאר פה. אם מים מלמטה חמים ומלמעלה חמים, הבישול לקח יומיים. הקדוש ברוך הוא 40 יום בישל את המים החמים. מה מונח כאן? 40 מלכות, הבישול הזה של 40 יום, לצורך מה הוא נעשה? מה מונח כאן? ואם אמרנו שהקדוש ברוך הוא אמר על העולם הזה שהוא טוב מאוד, בגלל עונשי מידה כנגד מידה, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. על פי תלמידי רב חיים ויטל, התשובה פשוטה מאוד. אם אמרנו שהעניין של אש שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ממנו יסוד הגאווה, ואומרים חז"ל שדור המבול נתגאה, אז אם הם נתגאו אז יסוד האש פעל אצלהם, אז הם נידונו באש, כמו שהמדרש אומר בעצמו, שכל מי שנתגאה נענש על המקום באש. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת להסבר אחר בסייעתא דשמיא ולהבין דבר נפלא ביותר. ישנו ספר נפלא שנקרא בשם שערי אורה, שני כרכים של הגאון רבי מאיר צבי ברגמן, חתנו של מרן הרב שך, זכר צדיק לברכה. יש לו שני ספרים שנקראים שערי אורה על התורה, בחלק א', מאמר על פרשת נוח. הוא מביא דברים שהוא שמע מפי הגאון רבי יחיאל מיכל גורדון, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת לומז'ה בפתח תקווה, שיחה שבטח נאמרה לפני 60 שנה, אולי אפילו יותר, שיחה שנאמרה לאחר תפילת כל נדרי, בהיכל ישיבת לומז'ה בפתח תקווה. אני מקריא את הדברים שלו, רבותיי, אור בעיניים, פשט חדש נפלא ביותר, מה זה ברותחים קלקלו, ברותחים נענשו. ודרך אגב, נעשה סיור מודרך בגיהנום,
למרות שזה לא קשור אלינו, אנחנו כולנו לגן עדן באופן ישיר ללא תחנות ביניים, אבל שלהשאיר את הידע שלנו מה נעשה בגיהנום, אני רוצה להקריא בפניכם דברי מדרש. משנה במסכת עדויות, אפוא היה אומר, חמישה דברים של י' ב' חודש, משפט דור המבול 12 חודש, דור המבול נענשו 12 חודש, משפט איוב 12 חודש, משפט המצרים 12 חודש, משפט גוג ומגוג לעתיד לבוא 12 חודש, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, שנאמר והיה מדי חודש בחודשו, מהחודש שהוא נפטר עד שיבוא החודש שאחרי זה בשנה הבאה הוא נידון בגיהנום. ולכן אנחנו נוהגים, מי שאומר קדיש, לא להגיד 12 חודשים, כי משפט הרשעים בגיהנום 12 חודש, אנחנו נוהגים להפסיק אחרי 11 חודשים, או יש כאלה שנוהגים להפסיק ב-11, אחרי זה או אחרי שבוע הפסקה, שוב חוזרים. ראיתי כמה עדות שנוהגים גם את המנהג הזה. טוב, הקראה של מדרש, ילקוט שמוני, פרשת ראה עוד תו תו צדיק ב', לא תירא לביתך משלג, כי כל ביתה לבושנים. פסוק בספר משלי בפרק האחרון. חזקיה אמר, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, 6 חודשים בחמה ו6 חודשים בצינה. בתחילה הקדוש ברוך הוא מכניסם בגיהנום, והם אומרים זה גיהנום של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך הוא מכניסם בשלג, והם אומרים זאת צינה של הקדוש ברוך הוא. בתחילה כשנמצאים בתוך האש הם אומרים וא, אחרי זה לוקחים אותם לשלג, שם הם אומרים וי. והוא שאומר דוד המלך בתהילים במזמור מהם, ויעלני מבור שעון מיתית היוון. מהו היוון? ממקום שאומרים בו, היי וי. אני מקריא לכם דברי מדרש. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו. אני מבין שהמדרש בא להגיד לנו שיש 6 חודשים בגיהנום של אש ו6 חודשים בגיהנום של שלג, אבל מה זה משנה איך צועקים שם? מי שיגיע לשם כנראה שיש שירה בציבור שם, אז כולם צועקים או או שצועקים בה, מישהו יצעקו שם. אז כתוב כאן במדרש שנמצאים בגיהנום של אש כולם צועקים בה, ושמגיעים לשלג כולם צועקים ביי. עכשיו אני מבין מה שהגמרא אומרת, שהעולם הבא הוא הפוך מהעולם הזה. למה? כי ברגע שבן אדם חוטף קביעה, מה הוא צועק? וי! זה בדרך כלל שהוא צועק. מה כשהוא מגיע למקווה של הערים, מה הוא צועק? וואה, נכון? קרלו, אני עושה קווה. שם זה בדיוק להפר. כשהוא נמצא באש, הוא עושה וואה. כשהוא מגיע לשלג, שם הוא עושה וי. אוי לו, מה הפוך? ביטי הגיוני. שואל הרב יחיאל מיכל גורדון, תסביר לי, מה חזל באו ללמד אותנו? באו להגיד לנו מה צועקים שם? מי שיגיע לשם, ידע בדיוק, כולם צועקים אותו דבר. אם כולם צועקים, אתה לא אומר, אחד שמעתי אחד אומר בה, כנראה כולם צועקים בה. אם כולם צועקים בה, מי שיגיע לשם, ישמע מה צועקים כולם, ויצעק איתם ביחד. מה חזל באים להגיד לנו כאן? כאן צועקים בה, כאן צועקים בה. טוב, כמובן שהדבר הזה פלא, ומי שרוצה יעיין גם בגוין מווילנה, בביורו למגילה ססתר, אנחנו כבר די קרובים למגילה ססתר, ממש לא רחוקים, בסך הכל נשארו לנו עוד 5.5 חודשים, עד שנגיע לשם, קראתי סופגניות כבר מוכרים, אז בחנוכה אנחנו כבר עברנו. אז הם אלה, כבר אפשר להתחיל למכור לנו אוזני המן, אוטוטוט חנוכה, עוד מעט פורים. אומר הגוין מווינה הוא בדרך הדרוש, על פי הקבלה, 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים, ובזה הנערה באה אל המלך. אדם מגיע, הנשמה מגיעה לפני הקדוש ברוך הוא, מתי? אחרי 6 חודשים היה באש, ו6 חודשים היה בשלג, אחרי זה ובזה הנערה באה אל המלך. נו, ברוך השם. רבותיי, יש מדרש תנחומה, אני לא רוצה להקריא אותו, מדרש תנחומה כאן בפרשת השבוע, ארוך מאוד, שעל פיו משמע שבדור המבול גם היה להם כמה ימים של שלג. כך משמע. למה? אומר התנחומה, ואותו דבר בזוהר בפרשת השבוע, כתוב, והיה הגשם על הארץ. שואל התנחומה, איך יכול להיות גשם על הארץ? גשם ברגע שהוא יורד, הוא יורד בתוכו ונכנס לתוך האדמה. מה זה והיה הגשם על הארץ? איזה גשם אתם מכירים שנשאר על הארץ? שלג. בקיצור, כנראה בימים הראשונים, לפני שהקדוש ברוך הוא הרתיח את תהומות רבה, כתוב ששבעה ימים הוריד להם הקדוש ברוך הוא גשם, היה גשם מעורב עם שלג. והשאלה מה מונח כאן? אז אם נראה בעזרת השם, אולי בסוף השיעור נסביר גם את הקטע הזה. בא הגאון רבי יחיאל מיכל גורדון ואומר דבר נפלא ביותר. בוא נלמד דברי מדרש, ועל פי המדרש הזה נבין מה זה הצעקות, שבאש של הגיהנום צועקים וא,
ובשלג של הגהנום צועקים וי. אומר הרב גורדון, בוא נקרא דברי מדרש ואיכה רבה, פרשה א', אות ל' א'. 3.5 שנים הקיף אספסיאנוס קיסר את ירושלים. 3.5 שנים אספסיאנוס נעל את ירושלים מסביב, וצר עליה. והיו עמו 4 דוכסים, 4 מלכויות הצטרפו אליהם. מי זה 4 מלכויות? דוכס דה ערביה, הדוכס של הערבים, דוכס דה אפריקה, הדוכס של האפריקאים מהאבולה, דוכס דה אלכסנדריה, הדוכס של מצרים, ודוכס דה פלסטינה. או, ברוך השם, אם אבו עלה מחפש מקור לפלסטינה, הוא כבר היה אצל אספסיאנוס קיסר. 4 היו צרו ביח עם אספסיאנוס. והיו בירושלים 4 בולטים. בירושלים היו 4, מה שנקרא בשפה של היום, טייקונים. זה לא עשירים רגילים, אלא נקרא עשירים בקנה מידה, קוראים להם בולטים. אלה מיליונרים גדולים. מי הם היו? בן ציצית, בן גוריון, בן הקדימון, בן קל בסבוע. וכל אחד יכול לספק מזון של מדינה ל10 שנים. בגמרא כתוב שהם יכלו לספק מזון ל21 שנים, כאן כתוב ל10 שנים. והיה שם בן אחותו של רבי יוחנן בן זכאי, הוא היה ראש הבריונים, רבי יוחנן בן זכאי היה נשיא ישראל, בן אחותו היה ראש הבריונים, והשם שקראו לו בן בטיח, זה היה השם שלו. הוא היה ראש הבריונים ששלטו בירושלים. הלך אותו בן בטיח, לקח את כל מקורות המזון שהיה בירושלים, היה שם תבואה והיה שם שמן, כל מה שצריך, גזרי עצים כדי לבשל, לקח אש והצית את כל מה שהיה בירושלים. אין לאנשי ירושלים יותר מה לאכול. באו להגיד לרבי יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל, אחיין שלך ראש הבריונים, הדליק את כל המזון של ירושלים. צעק רבי יוחנן בן זכאי ואמר, וואי! צעקה. שמעו את זה הבריונים, רשו לבן בטיח, אמרו לו, תשמע, הדוד שלך שמע ששרפת, הוא צעק וי! בא אליו בן בטיח ואמר לו, דודי, אתה צעקת וי שאני שרפתי את זה? אומר, אני צעקתי וי? אני צעקתי וי! מה נפקמין לנו אם צעק וי או וי? אומר המדרש, וי לא שם צער, וי לא שם שמחה. אמר לו, אני לא צעקתי וי, אם הייתי צועק וי זה צער, לא צעקתי וי. צעקתי וי, לא שם שמחה. שאל אותו בן בטיח, מה כל כך שמחת ששרפתי את האוצרות? אמר לו, פשוט מאוד. עד שלא שרפת, אף אחד לא רצה לצאת למלחמה. למה? יש מספיק אוכל, נחו על הזרי דפנה. אבל עכשיו ששרפת את כל מקורות המזון, אתה יודע מה תהיה התוצאה? עכשיו כולם יצאו להילחם כנגד אספסיאנוס קיסר. לכן צעקתי וי, כי שמחתי ששרפת את מקורות המזון. יופי. אומר המדרש, בן וי לבה נמלט רבי יוחנן בן זכאי. וקרא עליו הפסוק, ויתרון דעת החוכמה תחיה בעליה. אומר המדרש הזה, שווה לא של שמחה, וי לא של צער. טוב, אלה הדברים. אומר רב יחיאל מיכה גורדון דבר נפלא. בשעה שנמצאים באש של גהנום צועקים וי, בשעה שנמצאים בשלג צועקים וי, שנמצאים באש צועקים וי כי שמחים שמה, ובשעה שנמצאים בשלג צועקים וי כי עצובים שם. עולם הפוך, לא? שבן אדם נמצא בשלג, הוא צועק וי כי כואב לו. כשאדם נמצא בשלג, מה הוא מבסוט? הוא צועק וי. תסתכלו, צאו לרחובה של עיר, תראו ביום של שלג, תראו כמה שמחה יש לאנשים בשלג. מביא שמחה? נו, אז מה זה? אומר הרב יחיאל מיכל גורדון, הדבר פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא, האנשים שלו במידה כנגד מידה. על מה אנשים נשרפים בגיהנום? על מה שולטת אש של גיהנום? אש של גיהנום שולטת על אנשים שעברו עליו שלא תעשה. אם הקדוש ברוך הוא אמר לא לעבור על מצווה מסוימת, והלך אדם ועבר עליה, אז הוא חימם את הגוף שלו לעבור את העבירה הזאת. אם הוא חימם את הגוף שלו לעבור את העבירה הזאת, יושיב אותו הקדוש ברוך הוא באש של גיהנום. על מה מקבלים? את העונש של השלג? אומר הרב גורדון, את השלג מקבלים אם אדם עבר על מצוות עשה. הקדוש ברוך אמר לך לעשות מצווה מסוימת ולא עשית אותה, קיררת את הגוף שלך ולא חיממת אותו, הקדוש ברוך אמר לך תן צדקה, תן תניח תפילין, תלמד תורה, ואתה התעצלת, קיררת את הגוף שלך. אם ביטלת מצוות עשה בקירור הגוף, אז העונש בזה במידה כנגד מידה הוא בקירור הגוף. מביא הקדוש ברוך הוא למקום של שלג.
אומר הרב יחיאל מיכל גורדון, עכשיו תבין טוב מאוד את היסוד. בשעה שהאדם נמצא באש של גיהנום, הוא צועק בא משמחה. למה? כי כל אש של גיהנום מנקה אותו, מורידה את הלכלוך. אז אף על פי שזה חם וזה כואב, אבל זה מנקה אותו. אדם שמנקים לו את החליפה, מרביצים לו, אבל מנתיים החליפה מתנקה. בסוף הוא מבצוץ שעל החליפה נקייה. כשמנקים אותו הוא אומר בא, לא של שמחה. אבל הוא אומר שהוא נמצא באש של שבא, במקום של שלג, במקום של שלג, זה על ביטול מצוות עשה. אם זה על ביטול מצוות עשה, הוא צועק וי. אמנם הוא מקבל עונש, הוא ביטל מצוות עשה, אבל זה לא נותן לו את המצווה חזרה. אז הוא מקבל צער כפול, א' כל הצער של השלג, והצער הנוסף, שהמצווה שהוא יכל לעשות ולא עשה אותה, על זה הוא עכשיו מצטער. שהוא נמצא בשלג, הצער שלו, למה לא קיימתי את המצווה? שם הוא צועק וי, לא שם צער. אומר על פי זה הרב יחיאל מיכל גורדון, באש של הגיהנום הוא צועק וי, לא שם שמחה. הוא שמח שהוא מתפטר מהעבירות ומתנקה, אבל שהוא מגיע אל הקור של השלג, שם הוא צועק וי, למה לא קיימתי את המצווה הזאת? אלה הדברים שאומר הרב יחיאל מיכל גורדון. אומר על פי זה הספר שער אוירו, דבר נפלא ביותר. דור המבול עברו על כל המצוות שנצטוו, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, עבר מן החי, ברכת השם, כל מה שנאסרו לעשות בני נוח. לבני נוח אין מצוות עשה. לבני נוח כל השבע מצוות שלהם זה לא תעשה. לא לעבוד עבודה זרה, לא גילוי עריות, לא שפיכות דמים, לא גזל, לא ברכת השם, לא עבר מן החי, הכל זה לא תעשה. אם אותם אנשי דורו של נוח עברו על כל המצוות של הלא תעשה, הלא תעשה איזה עונש מקבלים? אש מקבלים על העבירות שלא תעשה. היות ואין להם מצוות תעשה, משפט דור המבול 12 חודש, במה? במים חמים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא רק שפתח את תהומות רבה מלמטה, אלא מה עשה? אין לך טיפה וטיפה שהקדוש ברוך הוא הוריד למטה שלא הרתיח אותה בגיהנום. למה הוא צריך להרתיח אותה בגיהנום? משום שכל העבירות של דור המבול זה לא תעשה. ועל מה העונשים שלהם? על עבירות שלא תעשה. מה מענישים בשמיים הלא תעשה? בגיהנום של אש. פתח הקדוש ברוך הוא אש מלמטה, פתח הקדוש ברוך הוא אש מלמעלה, הרתיח את האש בתוך את המים בתוך הגיהנום ושרף אותה. למה? כי דור המבול כל העבירות שלהם הם לא תעשה. אלה הדברים הנפלאים שכותב הספר שערי אורה. מה? כיוון שאולי על פי מה שנראה תכף יהיה לך ביור גם על העניין הזה. רבותיי, מה? למה הורים להם שלם? טוב, איך אומרים, אתה מאלץ אותי להיכנס לתחום שאני לא רוצה, אבל בסדר. המצווה השביעית של בני נוח, יכול להיות שזה מצוות עשה, ויכול להיות שזה מצוות לא תעשה. המצווה השביעית של בני נוח זה להעמיד להם דיינים. השאלה אם להעמיד להם דיינים זה מצוות עשה או מצוות לא תעשה. מחלוקת רמב״ם ורמב״ן בפרשת וישלח. על פי הרמב״ם זה מצוות עשה. אם על פי הרמב״ם זה מצוות עשה והם לא העמידו דיינים, אז הם ביטלו מצוות עשה. אם הם ביטלו מצוות עשה הם צריכים לקבל גם על זה עונש. מה מקבלים על ביטול מצוות עשה? שלג. אז לכן בימים הראשונים היה גשם על הארץ, קודם כל קיבלו שלג. אחרי שהם קיבלו שלג, לאחרי זה קיבלו כמה ימים של חמסין. אלה הדברים שמתבאר על פי זה, אבל יש איזה עוד הסבר, אבל נשאיר את זה למועד אחר. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב, ובזה בעזרת השם להגיע ליסוד נפלא ביותר, רבותיי, גאונות של דבר. דיברנו לפני כמה שנים, אני לא יכול להגיד לכם כמה שנים, כי אני לא זוכר. דיברנו למה הקדוש ברוך הוא נתן מידות לתיבה. 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה גובה, אלא מה תחלנה מלמעלה. שמה הקדוש ברוך הוא לצאת לתת תיבה מידה? יש חברה להנדסאות ספינות, יושבת שם ליד נוח, בבית נוח יש להם משרד. בבית נוח יש להם משרד שלמה שהם מהנדסים ספינות. הקדוש ברוך הוא תגיד לנוח איך עושים תיבה, שלא תעשה אתה קילומטר וחצי. הרמב"ן אומר שבן כה לא נכנסים בתוך התיבה הזאת כל הגן חיות. אין סיכוי שבעולם, איזה בנס, אם זה בנס אז תעשה חסקה, מה זה משנה? אפשר לחשוב שמה שמציירים לילדים, תיבת נוח זה לא איזה חסקה עם גגון, מה מחייסים להם?
300 אמה אורך, אתה יכול להבין שכל הג'ונגל נכנס בפנים, אתה יודע כמה חיות יש בעולם? שקלו בגמרא, כמה ציפורים יש בעולם רק. מה שחזל אומרים, מין אחד, אומרת הגמרא, מכיל כמה אלפי ציפורים. נו, אז מה אתה מדבר? איך נסו? אומר רמב"ן נס, הכל נס. נו, אז נס. לך לאחד אדריכל של ספינות, תגיד לו. שאלה נוספת שואלים כולם, למה קוראים לזה תיבה? למה זה תיבה? תקרא לזה אונייה. אונייה לא כתוב בתורה? כתוב בתורה. בסוף פרשת הכללות כתוב שהקדוש ברוך הוא ישיב אותנו מצרים. באוניות, אז האונייה כתובה, הקדוש ברוך הוא לא אמר איזה גודל יעשו את האוניות. יעשו את האוניות. בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לתת מידות? 300 תמה, תעשה מה שבא לך, איזה אורך שאתה רוצה, תעשה מה בא לך. טוב? מידת הארון. מה זה מידת הארון? מידת הארון? המידה של הארון זה המידה של התיבה? הארון בבית המידה של 30... תיבה, המילה תיבה, זה כן. טוב, דיברנו על זה לפני כמה שנים, שכתוב בזוהר, וכתוב במדרש על הפסוק, שתולים בבית השם בחצרות אלוקינו יפריחו, שתולים בבית השם זה נוח בתיבה, כך אומרים חז"ל. יוצא שהתיבה נקראת בית השם. אומרים המפרשים, אם זה בית השם, אז כמו שהקדוש ברוך הוא נתן מידות למשכן, ככה נתן הקדוש ברוך הוא גם מידות לתיבה. כמו שהוא נתן את זה, כך נתן את זה. ולכן יש עמידות, ולכן אותם ניסים שהיו בבית המקדש, היו גם בתיבה. אומרת המשנה במסכת אבות, 10 ניסים נעשו בבית המקדש, מעולם לא הסריח מבשר הקודש, לא הפילה אישה מריח בשר הקודש, מעולם לא נראה זבוב בבית המטבחיים, עומדים צפופים משתחווים מבוכים, מאדם לא אמר צר לי המקום שלין בירושלים, הכל היה שם נפלא, איך אפשר לחיות בתיבה הזאת, בלי להסריח מה שהיה שם, האדם עובר ליד רפת בקושי מסוגל לנשום. אתה נמצא בתוך תיבה שכל הגן חיות נמשה שם, איך אפשר לנשום? לא היה פתחי עברור לפתוח את זה פתחי עברור. אז איך אפשר לחיות שם? גם לא היה, זה לא היה צוללת עם איזה משהו גרעיני שמחליף. אז איך אומנם צוהר היה לתיבה, ואיך הצוהר הזה יכול לצאת כל הסירחון? איך זה? אומרים חז"ל, בבית השם אין סירחון, בבית השם אין זבובים, בבית השם אף אחד לא צפוף לו. איך כל הג'ונגל הזה נכנס במקום קטן כזה, מקום לכולם? זה היה בית השם. שתולים בבית השם, בחצרות אלוקינו יפריח, זה נוח בתיבה. כך ביארנו ביור אחד. למי שזוכר לפני כמה שנים, ביארנו שחטאי דור המבול התחילו בפה. פה היה תחילת הלכת הרשעים שלהם. זה הגיע להריות. אבל כל אדם שמנבל את הפה שלו, השלב הבא מגיע להריות. כך מגלים לנו רבותינו. אתם רוצים לדעת איפה זה כתוב? כתוב בגמרא, מסכת בבא מציע. אומרת הגמרא, מי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא ייפרה ממי שאינו עומד בדיבורו. אתם יכולים להסביר לי מה הקשר בין דור המבול לבין מי שאינו עומד בדיבורו? חטאי הלשון זה היה תחילה של דור המבול. אדם שמנבל את הפה שלו, מדבר בלשון מנובלת, תדעו שיש לו פסול בעניין של הריות. מאיפה אני יודע? הגמרא מסכת פסחים, מדף ג' עמוד ב', אומרת הגמרא שכהן אחד אמר שהוא קיבל חתיכה מלחם הפנים בגודל של זנב של לטאה. בדקו אחריו ומצאו שיש בו שמץ של פסול. מה הקשר? הוא חלל, הוא פסול לכהונה, מה הקשר? התשובה פשוטה מאוד. הקשר הוא, כיוון שהוא מדבר, מנבל את הפה. אומרים המפרשים, דור המבול היה מנבל את הפה שלו. פה בגימטריה, 85. מילה בגימטריה, 85. אדם שלא שומר את הפה, גם לא שומר את המילה. אם ככה יוצא, שדור המבול, תחילת האבון שלו התחיל בפה, והגיע הידרדר עד לדבר הנורא של חטאי הריות. אם ככה אמר הקדוש ברוך הוא, אם הדור הזה חטא בתחילתו בחטאי דיבור וצריך לתקן, אני רוצה שנוח יעשה תיבה. מה, למה קוראים לזה תיבה ולא ספינה ולא אונייה? כי מילה זה תיבה. אז לכן אדם מוציא, יורד לפני התיבה. תיבה זה מילים. מה הגודל של התיבה? 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה גובה. מה זה? המילה לשון בלי האות וו, למד זה 30, שין זה 300, נון סופית זה 50. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נוח ששמרת על הפה שלך, ושמרת על הפה וכל המשמעות של הפה, אתה תיכנס בתוך תיבה שהגודל שלה הוא לשון, כי הלשון מוציאה תיבה. טוב, זה דיברנו לפני כמה שנים, כמובן שהשכחה החזק כבר בנו, אפשר להזכיר את זה מחדש. אני רוצה ללכת לאפיק אחר לגמרי. רבותיי, דבר נפלא ביותר, מרגלית,
נפלאה ביותר. את הרעיון שאני אומר בפניכם עכשיו ראיתי בארבעה ספרים, כל אחד מביא את זה בשם מישהו אחר. אני אזכיר את כולה כדי, אני רוצה להביא גאולה מארבע כיווני אוויר, כדי שלא ייווצר מצב שלא הזכרתי מישהו, וראיתי את זה בארבע מקומות, אז אני אזכיר אותה. הראשון שראיתי זה בספר שנקרא אור גדליה של הגאון רב גדליה שור, הוא מביא את זה בשם רב לייב סארס. רב לייב סארס היה תלמידו המובהק של הבעל שם טוב, הוא שמע את זה מנכד של רב לייב סארס. המקור השני זה הבן של האור גדליה, ספר שנקרא הלקח והליבוב, עיין מה שכתב אבי, שם ראיתי בספר הזה. הספר השלישי הוא המהרש"ם מבלזן, התכלת מרדכי, הוא מביא את זה בשם האדמור, קקה אדמור מסברן. כך הוא מביא, שמעתי בשם קקה אדמור מסברן. הספר הרביעי שמצאתי, ספר שנקרא באר שרים, שמביא את זה בשם כבוד קדושת האדמור מסבבור. אני מביא לכם את הציטוט, מאיזה כיוון יבוא המשיח, אינני יודע, הבאתי לכם את כל הדעות מאיפה זה מופיע, אומר דבר בשם אומרו, תדעו שנטו שום דבר לא שלי. הכל ליקטתי מארבעה ספרים. בואו נתחיל ונבאר את הדברים אחת לאחד. כל אחד רואה בזה מבט שונה, אבל בכל אופן, הרעיון הוא אותו רעיון. הקדוש ברוך הוא החליט להשמיד את העולם, השמדה טוטלית. מה קרה? מה קרה? כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. הנני משחיתם את הארץ, אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כי מלאה הארץ חמס. אין שום תקווה לעולם הזה, אני רוצה להשמיד את העולם הזה. אומר הספר באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב, כתוב במדרש אגדה. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, בוא תראה. שני שמשים טובים נתתי לאדם, יצר טוב ויצרה. נתתי לקדוש ברוך הוא שני שמשים. מה התפקיד שלו? לקחת את היצר הטוב, כדי שלעבוד עם היצר הטוב, להשפיע על היצר רע, שגם הוא יהפוך לטוב. לא רק שלא הפכו עם היצר הטוב את היצר הרע, לקחו את היצר הרע והפכו את הטוב לרע. על זה נאמר, כי יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. אומר הקדוש ברוך הוא, אין להם שמץ של טוב. הם הרע בהתגלמותו, דורו של נוח. הרע בשיא ההתגלמות שלו. רבותיי, אתם יודעים מה זה רע? אדם שרוצה לעשות עבירות, יש לו מזה הנאה, תעשה עבירות. לקחת להרביע בהמה על חיה וחיה על בהמה, ובהמה על עוף ועוף על באדם ובן אדם על כולם, בשביל מה? בשביל מה? אתה עובד במכון לזיאולוגיה? אתה וטרינר? בשביל מה? מה אתה רוצה מהכלב? מה אתה רוצה מהזאב? מה אתה רוצה מהם? תן להם לחיות! מה היה דור המבול? רע, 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 זה הם היו. ויצר מחשבות ליבו, רק רע. שום דבר טוב לא היה בהם את דור המבול. השחתה לשם השחתה. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין, היה אדם יוצא עם תורמוסים. מוכר תורמוסים. מה תעשה עם תורמוס אחד? תורמוס אחד אין לך מה לעשות, צריך לבשל את זה. מה תעשה עם תורמוס אחד? כמו אחד לוקח גרגיר חומוס, סוחב גרגיר, בשביל מה אתה לוקח גרגיר חומוס? בשביל מה? אם לקחת קילו חומוס, אתה הולך לבשל, אתה עושה שלום זוכר שיהיה לך קילו חומוס. בשביל מה אתה לוקח גרגיר חומוס? בשביל מה אתה לוקח גרגיר שוי? בשביל מה? בשביל מה? התשובה לכך פשוטה. עומד בן אדם עם משטח של גרגירים, של חומוס, מוכר, יוצאים 100,000 איש, עוברים שמה, כל אחד לוקח גרגיר. בתוך רבע שעה, כל המשטח נקי, כל אחד דקר אומר, מה לקחתי אותו? כולו גרגיר, מה אתה עושה רעש? גרגיר, כולו גרגיר. הוא אומר, נכון גרגיר, אבל עברו פה 500,000 אנשים, כל אחד גחר גרגיר. חיסל את כל החנות, כמו שבחנויות גרעינים, אחד רוצה לקנות 100 גרם גרעינים, אוכל בדרך 400 גרם קשיו. על הכיוון. כולו מה? רק טעמתי. הולכים בני אדם, בן אדם פותח דוכן. שוי, כל אחד לוקח, בשביל מה אתה לוקח? אין לך שום תועלת בזה, אז בשביל מה אתה לוקח? בכל יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. להרע, לשם להרע, רע לשם רע, זה הדור. אם אלה הדברים רבותיי בסייעתא דשמיא, שימו לב לרעיון הנפלא שאמר הארי הקדוש. אין רע באופן מוחלט. רע באופן מוחלט בא לידי השמדה. אין לו שום סיכוי להישאר חי. רשע יש לו סיכוי להישאר חי.
כי הוא עדיין לא רע באופן מוחלט. למה? כי רשע יש לו ריש ויש לו עין, ובאמצע יש לו שם שין. אם יש לו שין באמצע, יש לו עוד נקודה טובה. אם אתה מוציא מהרשע את השין, הוא רע מוחלט. לרע מוחלט אין קיום בעולם הזה. רבותיי, בא הארי הקדוש ומגלה לנו אחד מהסודות הנפלאים בסייעתא דשמיא. בשיעור בשבוע שעבר במוצאי שמחת תורה, הקראנו מה שכתוב במדרש פרקי דרבי אליעזר. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, בפרק 13, כיוון שראו מלאכי השרת את כבודו של אדם הראשון, אמרו, אם אין אנו באים בעצה על אדם שיחטא לפני בוראו, אין אנו יכולים בו. אם אנחנו לא נחטיא את האדם, הוא יגבור עלינו. ראו את האדם הראשון, יושב, מלאכי השרת צולים לו בשר, מסננים לו יין. אמרו המלאכים, מה? אנחנו משרתים שלו? חייבים להחטיא אותו ולהוריד אותו מהמעמד שלו. המלאך הכי בכיר בשמיים, אז קראו לו סמך מם א' למד. שכל מלאך למעלה, אומר הפרקי דרבי אליעזר, היו לו 6 כנפיים. המלאך הזה, 12 כנפיים. לקח את הקט שלו וירד וראה כל הבריות שברא הקדוש ברוך הוא למטה. ולא מצא חכם להרע כמו הנחש. שנאמר, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. והייתה דמותו כמין גמל, ועלה ורחב עליו. הלך הסמחמם, רחב על הנחש. הנחש הוא בצורה של גמל. כן. איך הוא התכופף לקחת את העץ? אלף כל הגישו לו את זה. ומי אמר לך שהעץ לא היה עד למעלה? מי אמר לך שהעץ לא היה עד למעלה? אני לא הייתי שם. מה? אני לא הייתי שם, אבל אדם הראשון לא שהיה גבוה, לא פירוש דבר שהיה באמת גבוה מארץ עד השמיים. איך אשתו הגיעה אליו? בגן עדן היא מצאה אותו. אז אני אומר לכבודו, לא הפשט הוא באמת שהיה גבוה מארץ עד השמיים. הכוונה, הארץ עד השמיים זה מומד רוחני, אומרים חז"ל. ברוחניות הוא היה, הגובה הרוחני שלו היה מן הארץ עד השמיים. אבל הוא היה מועד כל העולם. היה מה? הוא היה מועד כל העולם. נכון? כי הוא ישן. מה? חז"ל אומרים, הוא הלך לישון. בראש השנה הוא ישן, ולכן אסור לנו לישון בראש השנה. כן, כך כתוב, לכן אנחנו לא ישנים בראש השנה. רבותיי, שימו לב, הלך על הסמך מם ונרכב על הגמל והתחיל לדרור עליו. רבותיי, זאת הסיבה דרך אגב שאף אחד מהאבות הקדושים לא רכב על גמל. אברהם היה על חמור, יצחק על חמור, יעקב על חמור, משה על חמור, אף אחד מהאבות הקדושים לא התקרב לחיה שנקראת גמל. מה? רבקה? אליעזר עבד אברהם רכב על גמל. האבות הקדושים לא נגעו בגמל. לכן ברגע שהיא ראתה את יצחק, אז מה עשתה? נפלה מהגמל. מי שרואה את יצחק לא מתקרב לגמלים. טוב. הרב, הרב. מי? איזה רחל? הרב, בוא, בוא, נגמור את השיעור, אחרי זה נדבר. אתה הגעת כבר לפרשת ויחי, אני רואה. בוא, רק רגע. תן לי כמה דקות, אנחנו לא באמצע נוח. רבותיי, היה נחש שנהיה צמין צורת גמל, ועליו רחב הסמחמם, והולכים להחטיא את האדם. בא הארי הקדוש ואומר דבר נפלא. ואתו מחייס כולום, אנחנו אומרים בכל יום. הקדוש ברוך הוא נותן כוחות לכל דבר בבריאה, כולל הרע. הקדוש ברוך הוא נושא אבון, אמרנו, ועובר על פשע. רבותיי, כשבן אדם חוטא, מי נותן לו את הדלק לחטוא? מי נותן לו את הדלק? הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר לשון הרע, הפה שלך עובר על ציוויו של הקדוש ברוך הוא, מכוח מה? כי הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם. הוא נותן לך את הדלק, ואתה עובר עבירה. אתה אוכל חזיר, ואתה עם הפה שלו אתה לועס.
קדוש ברוך הוא ברגע אחד יכל להוציא את התקע. טק! ועד יש לך סטרוק. אתה יודע מה זה סטרוק? שום דבר לא זז. הפה נשאר כמו... נגמר הסיפור. מתחיל זונדה. הקדוש ברוך הוא רחמן, אם אתה רוצה לאכול בבקשה, כך אני מחבר לך את התקע. טק! תאכל כמה שאתה רוצה. נויסי אובוי! נותן לך לעבור עבירה עם הכוחות שלו, ואת הוא מחיה את כולם בשעת עבירו. בעבירה הוא מחיה אותך. גם הרע המוחלט בבריאה, שנקרא נחש, הוא הרע המוחלט בבריאה שנקרא הסמחמם, הם לא רע מוחלט. בכל רע יש תערוב וטוב. אומר הארי הקדוש, הנחש, הטוב שלו הוא הנון והשין. הרע שלו זה החטא שבתוכו. הוא יצרן החטאים. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, ארס נחש מבין שיניו. הארס של הנחש יוצא בין השיניים שלו. אומר הארי הקדוש, הוא יוצא בין שיניו, בין האות שין ונון שמשני הצדדים. שין ונון משני הצדדים זה שן. החטא שנמצא בתוך הנחש הוא המקור לחטא, זה המחטיא. אז בנחש הרע הוא האות חטא. החלק הטוב שבנחש הוא השין והנון. במלאך שנקרא סמך מם א' למה. הכוח הרע שלו זה הסמך מם, זה הרע שבו. הכוח הטוב שבו זה א' למה, חסד כן כל היום. אומר הארי הקדוש יוצא שרע, רע בהתגלמותו רע, ממה בנוי הרע בהתגלמותו? עם השניים שמחוברים יחד, סמך מם רחוב על נחש, מה הרע שבתוכם ומה הטוב שבתוכם? הרע שבתוכם זה חטא בנחש וסמך מם במלאך. אם תיקח את החטא בנחש ואת הסמך מם במלאך, זה המילה חמאס. אומר הקדוש ברוך הוא, יצר לב האדם רע מנעוריו. אלה הדורו הזה הוא רע במהותו. אם המהות שלו היא רעה, אתה יודע מה צריך לעשות? אני הולך להשחית את העולם הזה. אתה יודע למה? כי מלא הארץ חמאס, הם לא משתמשים אפילו בגרגיר של טוב. הם רע לעומת רע, הם רע מושחתים, במהות שלהם מושחתים. לוקחים מרביעים בהמות אחד, מה זה? אתה אמרת לא, אנחנו נעשה כן. אתה אמרת לא לגזול, אנחנו נגזול. אפילו גרגיר שוי. בשביל מה? כי אתה אמרת לא. אם אתה אמרת לא, אנחנו נעשה כן. אומר הקדוש ברוך הוא, עם פציינטים כאלה אין מה לדבר. אם הוא רשע, יש בו עוד משהו שמפריד בין הרע, השין שבתווך, אז השין הוא חלקיק טוב, אני משאיר אותו. אבל אם הוא רע בהתגלמותו, אני לא רוצה אותו פה, לך מפה. אם ככה אומר הארי הקדוש, החמאס זהו הרע בהתגלמותו. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני הולך להשמיד את העולם, למה? כי מלא הארץ חמאס מפניהם. עד כאן דברי הארי הקדוש. בא רב לייב סארס, ואומר דבר נפלא ביותר, אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח. הם לקחו את כל הרע, והפכו אותו לחמאס. קח אתה את כל התוספת של הטוב שהם לא רצו, ותיכנס בתוך הטוב ותנצל. אם אתה מוריד את החטא מהנחש, מה נשאר לך ברזרבה? שין ונון, ארס נחש מבין שיניו. אם אתה לוקח את הסמך מה מהמלאך ומשאיר ממנו את האלף למד, אז מה החלק הטוב? אלף למד. יש לנו שין, למד, נון ואלף. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, 300 תמה אורך התיבה, איזה עוד זאת? שין. 50 תמה רוחבה, איזה עוד זאת? נון. איזה גובה יש לה? 30 אמה, איזה עוד זאת? למד. ולאמה תחלנה מלמעלה, איזה עוד זאת? א'. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, הם מילו חמאס, לקחו את כל הרע. אתה תיקח את הטוב שמהרע, קח את השין ואת הנון של הנחש, קח את האלף והלמד של הסמחמם, מזה תבנה תיבה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הבנו למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לנוח ללכת לאדריכל של ספינות, כדי לתכנן את הספינה. זה לא אונייה, זה תיבה. תיבה זה בית השם, שתולים בבית השם. בית השם נעשה מכולו טוב, בלי שמץ של רע. אומר הקדוש ברוך הוא, אילו היה בהם שמץ של טוב, הייתי משאיר אותם. אבל כי יצר מחשבות ליבו רק רע, כל היום
הרע בהתגלמותו, אומר, קץ כל בשר בא לפניי, אין טעם להשאיר אותם פה, הכל צריכים להשמיד אותם מתחת פני האדמה. רבותינו מלמדים אותנו, אנחנו לא רחוקים מדורו של נוח. צאו לרחובה של עיר, רחמון אליטן, אסור לקטרג, אבל צאו לרחובה של עיר, אלוקים יצילנו, מה שנעשה ברחובה של עיר, איך נראים בני האדם. צאו לרחובה של עיר ותראו על מה עושים מצעדים כדי להראות עד כמה הם כותבים גימומסיות לסחרים ולבהמות. לא רחוקים מדורו של נוח. אבל לנו יש דבר אחד שלא היה לדורו של נוח. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, תן להם תורה והם יצילו את עצמם. ויאמרו לכל סור ממנו ודע דרכיך לא חפצנו. לא רוצים תורה. אנחנו, יש לנו כבר תורה. לנו יש שתולים בבית השם, בחצרות אלוקינו יפריחו. לנו יש בתי הכנסיות ובתי המדרשות. שם אנחנו יכולים להינצל מאותם רוחות שנמצאות מחוץ לכותלי בית המדרש. יזכנו הקדוש ברוך הוא, נכנסים לחודש מר חשבן, שניסה כולנו לחודש טוב ומבורך, לחודש של מילוי כל משאלות הלב לטובה, ולחודש שנזכה סוף סוף לביאת גואל צדק במהרה בימינו. אמן.